בדירת 3 חדרים סטנדרטית, זה המטבח שלנו. המטבח מגיע מאובזר, עם מוצרים של מילה, עם מקרר, מדיח כלים, מכונת כביסה, תנור. כל הדירות מגיעות ככה כסטנדרט. אז אני יושבת עכשיו בסלון שלנו, זו דירת 3 חדרים, גודלה 151 מטר, עם מרפסת שמורים פה מאחוריי של 164 מטר. הדירה הזאת מגיעה כבר מרועטת, יש לכם את האפשרות לבחור אותה מרועטת או לרעט אותה לעצמכם. בואו נקום ונראה את המרפסת שלנו, הקונה לגונה המדהימה. אז אנחנו במרפסת שמקיפה את הבית, 64 מטרים של מרפסת ענקית שצופה ללגונה. כל דירה מקבלת מעגן פרטי ליאכטה הפרטית, שבעצם, אם אתם רואים, אפשר לעגון אותה ממש פה, מתחת לבית. לעלות פה על הדק ולהגיע לדירה. המרפסת מקיפה את כל הבית. אנחנו במאסטר בדרום, רק תראו איזה גודל של מאסטר בדרום, עם נוף כמובן פונה למרינה, אמבטיה, מקלחון, שירותים. כל חדר בעצם הוא סוויטה בפני עצמה, שלכל חדר יש אמבטיה ושירותים צמודים. זהו בעצם החדר שינה הנוסף, גם הוא עם אמבטיה ושירותים צמודים, עם נוף שפונה גם למרפסת וגם ללגונה הגדולה, עם פינת ישיבה. המחירים של דירה כמו שאנחנו נמצאים עכשיו, דירת 3 חדרים, החל מ$800,000. עכשיו אנחנו הולכים לראות וילה של 400 מטר, אז follow me. נשארו לנו 4 וילות למכירה בעדן איילנד. אנחנו נמצאים עכשיו בווילה של 4 חדרי שינה, ששטחה הוא 317 מטר מרובע, עם מרפסת ענקית עם בריכת שחייה, תכף אני אראה לכם אותה, בגודל של 137 מטר מרפסות. הווילה עצמה נמצאת על שטח של 680 מטר מרובע. אנחנו נמצאים בגינה של הווילה שלנו. לכל וילה יש בריכת שחייה פרטית. נשארו עוד 4 וילות למכירה. יש עוד וילות שצמוד להם חוף פרטי משלהם. זאת וילה של 4 חדרי שינה, והמחיר המוצע הוא $2,900,000. אנחנו נמצאים בחדר שינה, אחד מ4 חדרי השינה. לכל חדר שינה שהוא בעצם סוויטה, יש מרפסת צמודה. קם בבוקר, שותה את הקפה שלך, ונהנה מהנוף המרהיב של המרינה. אנחנו נמצאים בבריכה של הקלאב האוס, יש לנו 4 בריכות פרטיות בעיר, חדר כושר, סאונה, ג'קוזי, מגרשי טניס, מגרשי גולף, וכמובן כל זה נכנס בעלות הכוללת של דמי הניהול, שהם $4 למטר נטו. כמובן תלוי במה שאתה קונה, דירה, בית פרטי או וילה. 160 דונם של חופים פרטיים, אני נמצאת באחד מהם, ואני אלך קצת להסתובב לי.
כל יחידה שאתה קונה באדן איילנד, אתה מקבל באגי כזה לנסוע באי. אין רכבים באי, וככה אנחנו מתנהגים.